שלום לכולם, חג שמח, ערב טוב, היום פורים למי שצופה ביוטיוב בעתיד, לכן החג שמח, ולמי שנמצא פה בזום באמת חג שמח, איזה יופי של נוכחות לערב חג, וברוכים הבאים. בשבוע שעבר, כן, שלום לכולם, איזה יופי, יש פה, את רוב האנשים אני מכיר, יש פה קצת פרצופים חדשים, או לפחות לפי השמות, אז ברוכים הבאים. למי שמעולם לא היה, טוב, אתם לא פה ואף פעם לא הייתם, אבל למי שרואה את זה ביוטיוב בפעם הראשונה, אנחנו עוברים על חומר שנקרא החומר של רע עם א', The Raw Material, חוק האחד, שזה סדרת ספרי תקשור מתחילת שנות ה-80. אנחנו נמצאים בתקופה מאוד מאוד מעניינת. לאלו מאיתנו ש... חלק מתנועת התודעה כבר כמה וכמה שנים יודעים על מה אני מדבר, כי תנועת התודעה התחילה למעשה בשנות ה-60 בחוף המערבי של ארצות הברית, ולאט לאט התפשטה. היום זה התנועה הגדלה ביותר בעולם. היא הגדולה ביותר והגדלה בקצב מסחרר ביותר בעולם. וזו תנועה שלמעשה חובקת יבשות, חובקת מדינות, בלי הבדל של לאום, דת, גזע, מין. ובמיוחד בשנתיים האחרונות, בקורונה, הייתה התעוררות מאוד מאוד גדולה, והמון המון אנשים נחשפו לכל הרעיון הזה של הנושא של ההתפתחות התודעתית, ולכל הכלים, כל הכלים שיש בנושא התפתחות התודעה, ויש המון המון כלים, ואחד הכלים הוא התקשור. והכלי הזה הוא כלי לא רק משהו שאנחנו יכולים ללמוד, אלא גם משהו שאנחנו יכולים לעשות. יש המון המון אנשים שמתקשרים, ויש כל מיני סוגים של תקשור. יש תקשורים שקל לעשות, יש תקשורים שקשה יותר לעשות, יש אנשים שמתקשרים שחושבים שהם מתקשרים ולא באמת מתקשרים. יש אנשים שמתקשרים ולא יודעים שהם מתקשרים. יש אנשים שמתקשרים דרך חלומות. יש אנשים שמתקשרים על פטריות. יש לי חברים בארצות הברית שהתחילו סשן תקשור על פטריות. הם עושים את זה באופן קבוע, פעם בשבוע. הם עושים ככה, כולם עושים פטריות ו... ויש איזושהי ישות מאוד מאוד ספציפית שבאה דרך מישהי ספציפית שהיא הצ'אנל, שהיא האינסטרומנט. והמון המון דברים מאוד מאוד מעניינים שקורים. ועדיין, עם כל האינפורמציה שקיימת, אני שומע אנשים שולחים לי על ימין ועל שמאל, תקשורים בגלל מה שאני עושה, בגלל שמכירים את מה שאני עושה, חברים שלי בארצות הברית שואלים אותי שאלות. ועדיין אני יכול לבוא ולומר לכם, שמכל התקשור שאי פעם קראתי ואי פעם שמעתי, וקראתי המון ושמעתי המון, חוק האחד זה רמה אחרת לחלוטין. וזה רמה אחרת לחלוטין בגלל שרוב שפות התקשור משתמשות בדימויים מופשטים. ובהזדמנות אני אביא לכם תקשורים, כמה תקשורים טובים, אבל אם תאזינו לבשאר, אם תאזינו לאברהם ספיקס, אם תקראו את סת ספיקס, יש עוד כמה פה בארץ די נפוצים, שכחתי את השמות, אם מישהו רוצה שיכתוב בצ'אט, אבל רובם משתמשים בדימויים מופשטים. ודימויים מופשטים, שפת הרגשות, זה יופי של שפה, אבל זו שפה מאוד מאוד כללית, וכל אחד יכול לפרש את זה אחרת. והתקשור של רע הוא בשפת ההיגיון המופשט. דהיינו, מה שרע אומר, הוא מתכוון אליו מילולית. הוא לא מתכוון אליו כדימוי. וזו שפה מאוד קשה, שפת ההיגיון המופשט, כי רוב האנשים מבינים אותה כדימוי. אז קצת קשה להבין אותה, אבל היא מדברת על איזשהו מנגנון אמפירי. לא על איזשהו רעיון שאנחנו יכולים לפרש כרצוננו, על איזשהו מנגנון אמפירי, על הצורה שבה היקום עובד כמנגנון, כממש מנגנון שאפשר לקמת ולהבין ולהסביר ולמדוד בצורה כזו או אחרת, אם לא כמותית אז איכותית. ואחד הדברים שרע דיבר עליו, והזכרנו אותו שבוע שעבר, זה נושא של פירמידות טעינה.
מה זה פירמידת טינה? הראיתי את זה בשבוע שעבר. זה פירמידות מאוד מאוד קטנות. שבוע שעבר אני חושב שהראיתי אפילו אחת יותר קטנה, שלא, היא לא כאן. אבל הרעיון של פירמידת הטעינה הוא שהאנרגיה, האומניפרזנט, אומניפרזנט, פרזנט זה קיים, אומני זה תמיד, אנרגיה שקיימת תמיד, יש אנרגיה סביבנו שהיא אנרגיית אור, שהיא קיימת תמיד, וכאשר למעשה לוקחים צורה מסוימת, זה יכול להיות כמעט כל חומר, זה יכול להיות, זה ממש לא משנה, האנרגיה הזאת מתועלת בצורה מסוימת שיוצרת איזשהו ריכוז, וכאשר אנחנו מדברים על פירמידה כזו, האנרגיה הרע מסביר שבזווית מסוימת, האנרגיה עולה ויוצאת, זה נקרא the third flame, הלהבה השלישית, כמו הלהבה של הנר, האנרגיה שיוצאת מעל הפירמידה, עושה משהו. ובפירמידה של גיזה למעשה היו שלושה מרכזי אנרגיה, צמתים של אנרגיה. היה את הצומת התחתונה, שהיא למעשה ה-King's Chamber, התא של המלך. היה את ה-Queen's Chamber, שזה התא של המלכה, שזה יותר למעלה. התא של, סליחה, ה-Queen's Chamber היה למטה, ה-King's Chamber היה יותר למעלה. ה-Queen's Chamber היה למדיטציה ול-Initiation, להערה מסוימת. התא של המלך היה להילינג, לרפואה. ומעל הפירמידה, בגלל שזו הייתה פירמידה כל כך גדולה, האנרגיה שיצאה ממנה הייתה בסינכרוניזציה עם פירמידות אחרות ברחבי הפלנטה, שגם כן נוצרו בערך באותה תקופה, חלקם בדרום אמריקה, והרעיון היה לאזן את האנרגיה של כדור הארץ. אבל פירמידה כזאת קטנה לא תאזן את האנרגיה של כדור הארץ, אבל היא עושה גם את מה שהיא עושה, היא מוציאה איזושהי אנרגיה מלמעלה, והרעיון בפירמידות הטעינה, שאתה יכול, בוא נקרא רגע, בוא נקפוץ רגע ונקרא, ונעשה כזה חזרה קטנה, על מה הפירמידה של הטעינה עושה. אני חושב שזה היה כאן, כן, הנה. ב-66.2 דון שאל אותו מה בדיוק הפירמידה הזאת עושה, והוא אומר, there are substances which you may ingest which cause the physical vehicle to experience distortion towards the increase of energy. יש כל מיני דברים שאנחנו יכולים לאכול ולשתות שמעלים לנו את האנרגיה. והוא אומר, הדברים האלה הם מאוד גסים, הם לא עובדים בצורה חלקה ונעימה וטובה, והפירמידה הזאת היא עושה את זה בצורה יותר טובה. הוא אומר, זה דומה, זה שחיברנו אתכם, שחיברת את עצמך לחשמל. It is charged as if hooked to your electricity. The keenness of mind, the physical and sexual energy of the body, and the attunement of will of spirit are all touched by this energizing influence. זאת אומרת, זה טוען את האנרגיה הפיזית, וזה טוען את האנרגיה המינית, וזה גם עושה איזשהו כיוונון וחידוד, חידוד למוח, keenness of mind זה החדות של השכל, וגם כן משהו עם כוח הרצון. עכשיו, בוא ניקח צעד אחורה ונדבר על זה רגע. כי זה נשמע כזה, קצת הזוי. עכשיו, אני לפני כמה וכמה שנים בניתי פירמידה כזאת מעץ, ציינתי את זה בשיעור שעבר, אני עושה קצת חזרה קטנה, ועבדה, לא עבדה, כן הרגשתי, לא הרגשתי, לא כך יכולתי למקם אותה מתחת לראש, היא הייתה בערך בגודל כזה, היא פה בבית איפשהו, ואני לא מצליח למצוא אותה, ו... obviously לא, I didn't stick with it. זאת אומרת, obviously לא התמדתי עם זה, כי האימפקט לא היה, זאת אומרת, לא הרגשתי כזה אימפקט. קרה מה שקרה, ולאחרונה דיברתי על הסיפור הזה עם חבר קהילה, והוא בנה לי את הפירמידה הזו. לא את זאת, את זו. שתי הפירמידות האלה שונות אחת מהשנייה. והן לא שונות אחת מהשנייה רק בגלל הגובה שלהם, אלא הן שונות אחת מהשנייה גם בגלל הגודל שלהם. אם תשימו לב,
אחת קטנה יותר מהשנייה. למעשה הפירמידה הזו שונה בממדים שלה מהפירמידה הזו. למי שרואה, הפירמידה הזו יותר צרה וארוכה. עכשיו בואו אני אסביר לכם מה קרה. בשביל לכם מה קרה, בואו נקפוץ רגע ואופס, נעשה חזרה. שנייה, ברח לי. נעשה חזרה לסשן 57 ונשאל, ונראה מה דון שאל אותו על הדימנשנס, על הממדים של של הפירמידה, בסדר? אז הוא אמר לו ככה. What would that proportion be? כי רא אמר לו, only the proportion of the height of the pyramid from base to apex to the perimeter of the base is at all important. שימו לב למה הוא אומר פה, אני מקריא מ-57-21. דון שאל, מה אמור להיות הגובה של הפירמידה? ורא עונה, it matters not. זה לא משנה מה הגובה של הפירמידה. Only the proportion, רק היחס של הגובה של הפירמידה, מהבסיס לאפקס, דהיינו לחלק העליון, היחס של הגובה לפרימטר, להיקף של הפירמידה. זה מה שחשוב. אז שואל אותו, מה היחס הזה אמור להיות? What should that proportion be? והוא אומר לו, היחס צריך להיות 1.16. This proportion should be 1.16. עכשיו שימו לב מה קורה. דון אומר לו, do you mean that the sum of the four base sides should be 1/16 of the height of the pyramid? האם אתה מתכוון שסך כל הבסיסים צריך להיות 1.16 מהגובה? ורא עונה, this is correct. אבל זה לא מה שרא אמר בהתחלה. מה שרא אמר בהתחלה, שרק היחס של הגובה להיקף של הבסיס, שזה 1.16, זה מה שחשוב. אבל מה שדון שאל, זה האם היחס של היקף הבסיס לגובה צריך להיות 1.16. שני דברים שונים לחלוטין. אם הגובה, היחס של הגובה להיקף הוא 1.16, הפירמידה תראה ככה. אם היחס של ההיקף לגובה של הפירמידה צריך להיות 1.16, הפירמידה תראה ככה. עזבו את הגובה, ההבדל בגובה. ההבדל בגובה, יכולתי לעשות אותם באותו גובה, או מי שהדפיס אותם במדפסת, היה יכול להדפיס אותם באותו גובה, והם עדיין היו נראות שונות. זאת הייתה נראית עבה יותר, שמנה יותר. עכשיו, איך נדע? מה זה מה? כי או שרא טעה בזה שהוא אמר this is correct, שהוא לא כל כך הבין את השאלה של דון, או שהוא, מה שהוא התכוון בהתחלה לא היה נכון. עכשיו, רצה המקרה, וזה הפירמידה הגבוהה יותר, דהיינו שהגובה שלה גדול יותר, 1.16 בהיקף הבסיס, זה הפירמידה הראשונה, זה מה שחבר הקהילה חשב, וזה מה שהוא שלח לי. ואני התחלתי להשתמש בה. ווואלה, אני שוכב 25 דקות כדי לא לעלות על החצי שעה שרא הזהיר לא לעשות יותר מחצי שעה ביום להזכירכם, ואני מרגיש את האנרגיה, מרגיש את הבגוף, מרגיש הראש מתחיל להתחמם, מרגיש את האנרגיה המינית בקוקסיק, מרגיש. אומר, בונה, אני קם, אני רענן, בונה, זה עובד. ניסיתי עוד כמה פעמים, ניסיתי בבוקר, זה לא כל כך עבד, זה עובד לי בערב יותר, לא יודע למה. ואז עלתה השאלה, אחרי השיעור שעבר, מה באמת הגודל המתאים? אז אחרי השיעור שעבר, עברתי אצל אותו חבר קהילה ביום חמישי, ואספתי את הפירמידה הזאת, וניסיתי אותה. ווואלה, לא מרגיש כלום. יותר מזה, ביקשתי ממישהו להחליף לי את הפירמידות בזמן ששכבתי, למרות שידעתי איזה פירמידה הוא שם, וגם, עם זאת לא הרגשתי כלום, עם זאת כן הרגשתי. זאת אומרת, שמה שרא אמר בהתחלה, שהפרופורציה של הגובה של הפירמידה ביחס להיקף שצריך להיות 1.16, זה מה שנכון לפי בדיקתי. יכול להיות שמישהו אחר יבדוק, יגיד אחרת. אבל אנחנו פה בבעיה. איך משהו בסדר גודל של 15-20 איש אמרו לי שהם רוצים פירמידה. אז אותו חבר קהילה, אין לו בעיה, הוא ידפיס את הפירמידה ונארגן, נגיד לכם כמה זה צריך לעלות, נשלח, לא סיפור. אבל איזה גודל להדפיס? אז אתם תסלחו לי, אנחנו נעשה עוד כמה מבדקים השבוע.
קודם כל אני אעשה איזשהו מצב שמחליפים לי את הפירמידה ואני לא יודע, כדי לא ליצור מצב שיש לי איזושהי נטייה לפירמידה כזו או אחרת. ושנית, אני שוקל, זה אומנם ייקח קצת זמן, אבל אני שוקל לבחור איזה 3-4 אנשים שמרגישים, שבדרך כלל יכולים להרגיש את הגוף האנרגטי שלהם, אנשים שהיכולת שלהם לחוש את הגוף האנרגטי היא גבוהה. ונשלח להם את שתי הפירמידות, והם יבדקו לבד, והם יגידו בעצמם מה הם מרגישים, כי זה יהיה מבאס לשלוח לכם את הפירמידה הלא נכונה. אז ככה רציתי לתת לכם אינדיקציה לאיפה אנחנו נמצאים בסיפור הזה, ולמה זה מתעכב לכל מי שביקש פירמידה. טוב, אז זה בקשר לפירמידת הטעינה, אבל אתם זוכרים בשיעור שעבר שגם אמרתי לכם, הנה כבר יש לנו מתנדבים, יופי ג'וי, תודה. אמרתי לכם בשבוע שעבר שרה הזהיר לא להשתמש בפירמידה הזאת יותר מחצי שעה בכל טווח של יום. אבל בכל מה שקראתי לכם, זה לא נאמר. ואני אמרתי לכם את זה ולא הצלחתי למצוא את התשובה. אז כמובן שאחרי השיעור הצלחתי למצוא אותה, אז בואו נמצא אותה. אז זה היה ב-58.8. אז תראו מה הוא... רגע. דו דו דו. לא, זה לא פה, אבל אנחנו נגיע לזה. אז הנה משהו אחר בקשר לפירמידת הטעינה. אנחנו ממשיכים לעבוד על פירמידת הטעינה, ואנחנו נגיע לקטע הזה שזה לא יותר מחצי שעה ביום. אני אזכיר לכם, זה מיליון פעם. אחראי פה. לא אחראי, אבל מרגיש אחראי. דון שואל. I would like 58.8. I would like to trace the energy patterns and what is actually happening with these patterns and the flow of energy in a couple of instances. I will first take the pyramid shape and trace the energy that is focused somehow by this shape. I will make a statement and let you correct it. I think that the pyramid can be in any orientation and provide some focusing on spiraling energy. But the greatest focusing occurs when one side of it is precisely parallel to the magnetic north. Is this correct? מה שדון מנסה לעשות פה, סליחה, לא הראיתי לכם את השאלה והתשובה. אז הנה זה למי שרצה. מה שדון ניסה לעשות פה, אני צריך להזכיר לכם שדון היה פיזיקאי. הוא היה בן אדם מאוד חכם, הוא למד המון המון דברים, ואת כל מה שרע לימד, הוא עשה השוואה עם כל מיני נוסחאות, ועם כל מה שהוא יודע מאסטרופיזיקה וכל הבלגנים. והוא אמר דבר כזה. הוא אמר לרע, אני מניח שאם הפירמידה הזאת, כל פירמידה למעשה, שאתה מדבר עליה, אתה אומר שהאנרגיה עוברת דרך הפירמידה בצורה מסוימת. לדוגמה, פירמידה ששמים מתחת למיטה. אם אני אכוון אותה כך שאחד הצדדים שלה פונה בדיוק בצורה ישרה לצפון המגנטי, היא תעבוד יותר טוב, יותר אנרגיה תעבור דרכה, אם זה נכון. מה שדון מנסה לעשות פה בשאלה, הוא מנסה להבין, הוא אומר, אני רוצה להבין את התבניות של האנרגיה, איך הם עוברים בפירמידה, כאילו מה בדיוק קורה, אז אני אתן לך איזשהו הצהרה, ואני רוצה שתגיד לי אם זה נכון, האם זה נכון שאני אכוון את הפירמידה, את הצד של הפירמידה לצפון המגנטי, זה יעלה יותר, יהיה יותר אנרגיה שתעלה, זה יהיה יותר יעיל. וזה משהו שרה לא אמר קודם. זאת אומרת שדון הצליח להבין ברמה המתמטית שיש היגיון ברעיון הזה של של האנרגיה שעולה דרך הפירמידה. ושימו לב מה רע עונה. רע אומר, I am Ra, this is substantially correct. זאת אומרת, זה נכון וזה נכון מאוד. בצורה משמעותית. With one addition, עם תוספת אחת. If one corner is oriented to the magnetic north, the energy will be enhanced in its focus also. The energy will be enhanced in its focus also. זאת אומרת, הוא אומר לו, זה נכון שאם הצד יפנה לצפון המגנטי, אבל אם אחד הפינות תפנה לצפון המגנטי, גם יהיה איזשהו העצמה של הפוקוס של האנרגיה. אז דון שואל, do you mean that if I drew a line through two opposite corners of the pyramid at the base and aimed that at magnetic north,
that would be precisely 45 degrees out of the orientation of Whiteside aimed at magnetic north, it would work just as well. Is that what you're saying? זאת אומרת, הוא אומר לו, אם אני אמתח קו מקצה פה לקצה פה, ואכוון את הקו הזה שמתחתי לצפון המגנטי, שזה יהיה 45 מעלות שונה מהדבר הזה שאמרתי לכם קודם, זאת אומרת, במקום ככה, ככה, האם זה, זה גם יעבוד בצורה האופטימלית? זה מה שאתה אומר? ורא עונה לו, it would work much better than if the pyramid shape were quite unaligned. So זה יעבוד הרבה הרבה יותר טוב אם הפירמידה הייתה סתם כזה מונחת. It would not work quite efficiently as the aforementioned configuration. Aforementioned, זה אומר, denoting a thing or a person previously previously mentioned. זאת אומרת, הוא אומר, זה גם יעבוד בצורה ממוקדת, אבל זה לא יעבוד טוב כמו הצורה שאתה אמרת, זאת אומרת, הצורה שהזכרת קודם. זאת אומרת, רע הרגיש צורך להגיד לו, בגלל שהוא שאל, הרגיש צורך להגיד לו שגם ככה הפירמידה תהיה, האנרגיה, הפוקוס שלה יהיה משמעותי יותר. מה זה אומר לגביכם? זה אומר שאם וכאשר יהיה לכם פירמידה טעינה ותרצו להשתמש בה ותשימו אותה, או שהיא תהיה סופר קטנה ותשימו אותה מתחת לקרית, אני לא ממליץ כי היא מאוד מאוד חדה. אבל אולי פירמידה כזאת קטנה, אם היא מעץ, אז היא לא טיפול, היא לא תישבר, זה מהחומר הזה, זה קצת בעייתי, היא גם תחדור לתוך הקרית, אבל אפשר לשים אותה ממש מתחת למיטה, כמו שרא הסביר בפרק שעבר, דיברנו על זה. אז מה שאתם רוצים לעשות, אתם רוצים למצוא את הצפון המגנטי, ואתם רוצים לכוון את אחד הצדדים בדיוק לצפון המגנטי. זאת אומרת שהאמצע שלו יהיה בדיוק מכוון לצפון המגנטי. אני רוצה שאנחנו נחזור ל-58.10 אוטוטו, עוד כמה דקות, אבל אני רוצה שעכשיו אני רוצה שאני פשוט מקפיץ אתכם, כי אני רוצה לסיים לדבר על פירמידת הטעינה. אנחנו נקפוץ עכשיו לסשן 66, 66.22, שימו לב. זה השאלה שהזכרנו קודם, שהוא שאל אותו מה הפירמידה הזאת עושה, וזו התשובה שרן נתן, שהוא אמר שהיא טוענת את האנרגיה הפיזית, האנרגיה המינית, את ה מחדדת את השכל ועוזרת עם כוח הרצון. ועברנו על זה גם בשבוע שעבר, דון שאל אותו האם יש חומר מיוחד, והוא אמר לו שלא, רק לא להשתמש במתכות בסיס. זאת אומרת, גם עץ, גם פלסטיק, הכל עובד כמו שצריך. יש חומרים שיעבדו קצת יותר טוב, אבל הם מאוד מאוד יקרים, הוא בטח התכוון יעלום, אבל לכו תיצרו פירמידה מיעלום, אבל זה לא כזה משמעותי. ופה אנחנו נמשיך הלאה, כי יש פה עוד אינפורמציה לגבי הפירמידה של הטעינה, ויש פה גם אינפורמציה בכלל לגבי פירמידות, אנחנו עושים קצת בלגן היום, אבל בסוף הכל יסתדר לכם. אז הוא ממשיך ושואל, ואת השאלה הזאת לא עשינו בשבוע שעבר, הוא אומר, 66.25. Now, you've mentioned the problems with the actions in the King's Chamber of the Giza-type pyramid. I'm assuming if we use the same geometrical configuration that is used at the pyramid of Giza, at Giza, this would be perfectly all right for the pyramid placed beneath the head, since we wouldn't be using the King's Chamber radiation, but only the third spiral from the top. And I'm also asking, would it be better to use a 60-degree apex angle than the larger apex angle? Would it provide a better energy source? הוא שואל אותו פה דבר כזה, הוא אומר, רגע, הפירמידה של גיזה, הפירמידה של מצרים, היא פירמידה של 60 מעלות בערך, או בדיוק, לא יודע. אני מניח שאם גם נשים פירמידה בגודל הזה, זאת אומרת, ביחס הזה מתחת למיטה, זה גם יעבוד מבחינת הקרנה של האנרגיה. כי גם בפירמידה של מצרים אמרת שיצאה, איפה,
פירמידה שנראית ככה, גם הפירמידה הזאת יוצאת אנרגיה מהלמעלה. והוא אומר, זה בסדר לעשות דבר כזה, כי אתה אמרת שהסיבה לא להשתמש בפירמידה כזו, זה בגלל שאם אנחנו נמצאים במקום של ה-King's Chamber, זה יכול להיות מסוכן, האנרגיה יכולה להיות מסוכנת. אבל אנחנו לא ניכנס לתוכה. אז נראה לי שזה בסדר. אז רע עונה. For energy through the apex angle, the Giza pyramid offers an excellent model. Simply be sure the pyramid is so small that there is no entity small enough to crawl inside it. הוא אומר לו, כן, אתה יכול להשתמש בפירמידה כמו הפירמידה של גיזה, מודל של הפירמידה של גיזה, לשים אותו גם כן מתחת, אבל תוודא שהפירמידה קטנה מספיק ששום ישות לא יכולה לזחול דרכה. אוקיי, בשום פנים ואופן. בגלל שזה יכול להיות מסוכן, אם המיקום של אותה ישות, של אותו בעל חיים אפילו, יהיה במקום של ה-King's Chamber, שזה בערך פה. עכשיו, זה קצת מבלבל אותי. כי קודם לכן, רע אמר, זאת אומרת, אני כמוכם, אני מנסה לנבור בחומר הזה ולהבין אותו יותר טוב. קודם רע אמר שזה מאוד משמעותי היחס בין הגובה של הפירמידה לבסיס. וכאשר היחס הזה משתנה, אני מרגיש בהבדל מאוד מאוד משמעותי. ופתאום הוא אומר שגם הפירמידה של גיזה, פירמידה ב-60% יכולה לעבוד. זאת אומרת, שמה שזה אומר לי, שכנראה יש כל מיני זוויות כאלה ואחרות, שהן זוויות טובות יותר או טובות פחות. אולי אחד מכם רוצה לעשות את העבודה ולחשב מה ההבדל בזווית, בפירמידה הזו, שהגובה שלה הוא ה-1.16 ביחס להיקף של הבסיס, מול מה הזווית של הפירמידה הזו, שההיקף של הבסיס שלה הוא 1.16 מהגובה שלה. ועכשיו אנחנו גם יודעים שגם פירמידה של 60 מעלות יכולה להיות טובה, ואני אגיד באותה הזדמנות לאותו חבר קהילה שביקש לא להזדהות שמדפיס אותם, שאולי תיצור לי גם פירמידה של 60 מעלות, ואני אבדוק גם אותה, בסדר? כי רם אומר פה שזה excellent model, אז אולי זה יהיה הפתרון, זה אנחנו יודעים שזה יעבוד, אז אולי זה יהיה הפתרון וזה יהיה הכי טוב. ונעשה אותה ממש ממש קטנה. ואם היא קטנה, ואם היא בגודל כזה, אז היא לא חדה, היא לא כל כך חדה, אז אפשר באמת לשים אותה מתחת לקרית. פשוט לקחת איזה משהו קטן כזה, לשים מתחת לקרית, ואולי זה יעבוד, אולי זה יותר טוב, ואז בכלל לא מסבך את העניין. דון ממשיך ושואל. וכן, אורפז, אנחנו מגיעים אנחנו לאט לאט מטפסים לשאלה הזאת. I assume that this energy then, this spiraling light energy, is somewhat absorbed by the energy field of the body. Is this somewhat connected to the indigo energy center? Am I correct in this guess? דון מנסה להבין פה מה זה האנרגיה הזאת, איך היא עובדת עלינו. זאת אומרת, יש פה איזשהו אנרגיה שנספגת על ידי הגוף. הוא אומר, זה קשור איכשהו לעין השלישית, ורא עונה, this is incorrect, זה לא נכון, זה לא קשור. The properties of this energy are such as to move within the field of the physical complex and irradiate each cell of the space-time body, and as this is done, irradiate, אומרים זה ככה, רגע? Irradiate, תודה. Irradiate also the time-space equivalent, which is closely aligned with the space-time yellow ray body. This is not a function of the etheric body or of free will. This is radiation much like your sun's rays. Thus, it should be used with care. הוא אומר, לא, זה לא אנרגיה שקשורה לאנרגיה האיתרית, לאנרגיה של ה-infinite intelligence. זה אנרגיה שהיא כמו אנרגיית השמש, היא טוענת את הגוף שלך, היא מזינה כל, איך הם תרגמו? Exposed to radiation, כמו לחשוף לקרינה, היא חושפת כל תא ותא בגוף שלך לקרינה, בצורה כזאת שהיא מזינה את הגוף באנרגיה, וזה לא פונקציה של העין השלישית, זה כמו השמש, ולכן צריך להשתמש בה בצורה מאוד מאוד זהירה.
ואז דון שואל את השאלה שניסיתי למצוא בשבוע שעבר ולא הצלחתי. How many applications of 30 minutes? איפה זה? הנה. How many applications of 30 minutes or less during a diurnal period would be appropriate? כמה פעמים אני יכול לטעון את עצמי ל-30 דקות או פחות במהלך יממה אחת? ורא עונה, I'm Ra, in most cases no more than one. ברוב המקרים, הוא רומז לנו שיש מקרים שלא, אבל ברוב המקרים לא יותר מפעם אחת. In a few cases, במקרים מסוימים, especially when the energy will be used for spiritual work, experimentation with two shorter periods might be possible. But any feeling of sudden weariness should be a sure sign, would be a sure sign that the entity had been over-radiated. הוא אומר לו, יש מקרים מסוימים, במיוחד כשאתה רוצה להשתמש באנרגיה הזאת שיוצאת מהפירמידה עבור עבודה רוחנית, מן הסתם, על מנת לכוון את עצמנו קצת, להכין את עצמנו למדיטציה, לא יודע, כל מיני דברים כאלה. אני למעשה השתמשתי בפירמידה ממש כמה דקות לפני שבאתי לדבר אליכם, ממש מרגיש את החיות שלה. אז הוא אומר, במקרים כאלה אתה יכול אולי לפצל לפעמיים, למקטעים קצרים יותר. הוא לא אומר לו כמה, two shorter periods. הוא רומז שמן הסתם זה יותר מרבע שעה, זאת אומרת 20 דקות, 20 דקות, לא יודע. אבל הוא אומר, כל תחושה של פתאום אתה מרגיש עייפות, אומר שנחשפת ליותר מדי קרינה. נחשפת ליותר מדי קרינה מהפירמידה. והוא נתן לנו פה איזשהו רמז מאוד מאוד חשוב, כשאתם משתמשים בפירמידות האלה, למה לשים לב טוב טוב, אם אתם משתמשים בהם. והוא שואל אותו, can this energy in any help as far as the healing, סליחה, can this energy help in any way as far as healing of the physical of physical distortions? אפשר להשתמש בתאינה של הפירמידה הזאת לצורך ריפוי? ורא עונה, I'm Ra, there's no application for direct healing using this energy. Although, if used in conjunction with meditation, it may offer to a certain percentage of entities some aid in meditation. In most cases, it is most helpful in alleviating weariness and in the stimulation of physical or sexual activity. אז הוא בעצם מדגיש פה, הוא אומר, לא, זה לא קשור לריפוי. זה לא אנרגיה שיכולה לעזור לך בריפוי, אלא אם כן אתה עושה ריפוי דרך מדיטציה, ואתה משתמש באנרגיה הזאת על מנת לעזור לך במדיטציה, לעשות לך יותר ערני ויותר חד במדיטציה. אני יכול להגיד לכם, באופן חד משמעי, שכשאני משתמש בפירמידה הגבוהה, אז אני מרגיש שהשכל שלי חד יותר, ושאני גם יכול לעצור אותו ביתר קלות. זאת אומרת שהוא לא רץ. הוא כזה, אני רגוע יותר, אני רגוע יותר. דרך אגב, אם מישהו תוהה למה אני לא מנסה להשתמש בפירמידה הזו כדי, בשביל טעינה, בגלל שיש יש לה את המקטעים האלה שנעשו על מנת להראות איפה צריך להיות הקינג'ס צ'יימבר. זאת אומרת שמבחינתי האנרגיה לא תעבור דרכה בצורה האידיאלית, ולכן אני לא משתמש בה. אוקיי. אז 66-28, זה כל האינפורמציה שיש לי לכם על פירמידת הטעינה. אני חושב שבזה די תחנו את כל האינפורמציה שקיימת על הפירמידות האלה. אני אמשיך לעשות את המבדקים ואני אמשיך לעדכן אתכם. נשלח שתי פירמידות לאיזה 2-3 מתנדבים. ונראה איזה פירמידה היא הפירמידה הנכונה, ויכול להיות שמה שנעשה זה באמת נשתמש בפירמידה של 60 מעלות, וזה יפתור לנו את הבעיה בצורה חד משמעית. עכשיו אנחנו נעבור לנושא אחר, אבל דומה, אנחנו נדבר על פירמידה שניתן להשתמש בה למדיטציה, וזה פירמידה שלמעשה אפשר להיות בתוכה. מישהו שלח בקבוצת השיח הפתוח תמונה של פירמידה כזו, פירמידה שיש לה למעשה, אין לה צדדים, יש לה למעשה רק, נראה כמו מוטות. והרעיון הוא שיושבים בתוכה ועושים את המדיטציה בתוכה, ובואו נלמד על זה קצת, כי רע באמת מדבר על זה.
אז אנחנו נחזור ל 57 14 פה. אוקיי. אז ככה, חזרנו לסשן 57, בשבוע שעבר עשינו 57 עד 57-13 ואז קפצנו. אז עכשיו אנחנו עושים את החור שלא עשינו שבוע שעבר. דון שואל, What is the aid or the mechanism of the aid received for meditation for an entity who would be positioned in the so-called Queen's Chamber position? מה שדון שואל פה זה שאלה כזו, הוא אומר, רגע, תסביר לי משהו, אני רוצה להבין, אתה אמרת שאם הבן אדם נמצא ב-Queen's Chamber, שזה יותר למטה, אם הוא נמצא ב-King's Chamber זה להילינג, אבל אם הוא נמצא ב-Queen's Chamber זה לצורך חניכה ולצורך מדיטציה. אני רוצה להבין את ה... מה קורה שם בדיוק? מה המכניזם? מה המנגנון שמסייע במדיטציה אם מישהו נמצא ב-Queen's Chamber? ורא עונה, I'm Ra. Consider the polarity of mind-body-spirit complexes. The inner light is that which is your heart of being. Its strength equals your strength of will to seek the light. The position or balanced position of a group intensifies this amount of this will, the amount of this will, the amount of awareness of the inner light necessary to attract the in-streaming light upwards, spiraling from the south magnetic pole of being. Thus, this is the place of the initiate. For many extraneous items or distortions would leave the entity as it intensifies its seeking, so that it may become one with its centralized and purified incoming light. הרבה מילים מפוצצות, בואו נבין את זה. אז הוא אומר ככה, אתה צריך להבין שהישויות שלנו, המקבץ, שכל גוף רוח שלנו, הוא יש לו קוטביות. אז יש, דיברנו על שיש למעשה שני אנרגיות, יש אנרגיה שהאנרגיה שהאינקאמינג, למעשה האנרגיה הנכנסת מהתחתית, ויש את האנרגיה שהיא האנרגיה הפנימית שנכנסת מלמעלה, והאנרגיה הזאת שנכנסת מלמעלה, the inner light, זה ה-heart of being, זה המרכז של הישות שלך, זה הלב של הישות שלך. והעוצמה של של האנרגיה הזאת, של האנרגיה שלך, היא למעשה שווה לכוח שבו אתה רוצה למצוא את האור. ככל שאתה רוצה יותר למצוא את האור, האנרגיה הזאת מועצמת. הוא אומר, כאשר אנחנו נמצאים בקבוצה, קבוצה של אנשים שיחדיו רוצים למצוא את האור, כמו הקבוצה שלנו, אנחנו פה 28 אנשים, ואנחנו כולנו רוצים למצוא את האור, יכולים להיפגש ולעשות מדיטציה. אולי נעשה את זה, ואולי נמצא איזה מקום למדיטציה, וניפגש כולנו ונעשה מדיטציה. ואתם תראו, כשנפגשים ביחד אנשים ועושים את הדברים האלה, האנרגיה מתעצמת בצורה יוצאת מן הכלל. ורם ממשיך ומסביר. כמות האנרגיה, ככל שאנחנו מעצימים את הכוח הזה, כמות האנרגיה שמושכת את האינסטרימינג לייט, את האור, את האור שמגיע מלמטה, האנרגיה הזאת מועצמת. כוח המשיכה הזאת של האנרגיה, זוכרים שאמרתי לכם שאנחנו צריכים להעלות את האנרגיה הזאת מעלה. ואז הוא מסביר שלהיות בקווינס צ'יימבר, להיות במיקום הזה בתוך הפירמידה, הוא למעשה משיל, הוא עוזר, הוא מכוון את האנרגיה, כי יש איזשהו סיבוב אנרגטי כזה או אחר, והוא למעשה מעצים את העלייה של האנרגיה המעלה, והוא עוזר לנו להשיל מעלינו כל מיני דברים חיצוניים, כל מיני distortions, חריגות כאלה ואחרות, למעשה מאפשר לנו להעצים את החיפוש של האור. כי אנחנו למעשה נהיים אחד עם האנרגיה הזאת שמעלה את האור למעלה. הרבה מילים מופשטות, אבל הוא מתכוון להם בצורה מילולית. ודון ממשיך ושואל, Then, if a pyramid shape is used, it would seem to me that it would be necessary to make it large enough
so that the queen's chamber position would be far enough from the king's chamber position so that you could use that energy position and not be harmed by the energy position of the king's chamber position or any position further than the queen's chamber. טוב שהוא לא אמר position. Is this correct? מי שלא הבין את הבדיחה לא חשוב. בדיחה של חוכמתולוגי. הוא בעצם שואל אותו פה שאלה כזו. הוא אומר, מה הוא רוצה לעשות, דון? הוא אומר, רגע, אם זה יכול לעזור לי במדיטציה, סבבה, נשמע נהדר, אני גם רוצה. איך אני יכול לעשות את זה? כי אתה אמרת לי שאם אני שם את המקום שלי, את הגוף שלי, בקינגס צ'יימבר, זה יכול להיות מאוד מאוד מסוכן, אם אני לא יודע מה אני עושה. אז עם זה אני לא רוצה להתעסק. אבל אני רוצה ליהנות מהבנפיט, מהרווח שהקווינס צ'יימבר נותן לי. אני רוצה לבנות פירמידה למדיטציה. אז נראה לי שאני צריך לבנות את הפירמידה גדולה מספיק, כדי שהקינגס צ'יימבר יהיה כל כך רחוק ממני, שאני אדע שאני נמצא רק במקום של הקווינס צ'יימבר. אז זה כאילו הצורה שבה הוא מנסה לפתור את הבעיה. הוא אומר, אני אבנה פירמידה כל כך גדולה, שככה אני לא אסכן את עצמי. ורא עונה, I'm Ra, in this application a pyramid shape may be smaller if the apex angle is less, thus not allowing the formation of the king's chamber position. Also, efficacious for this application are the following shapes, the silo, the cone, the dome, and the teepee. אומר לו דבר כזה, קודם כל אתה יכול לבנות, אתה לא חייב לבנות פירמידה, אתה יכול לבנות טיפי, אתה יכול לבנות דום, שזה כזה, כמו כיפה כזה, אתם מכירים? אתה יכול לבנות קון, שזה כזה עגול, שזה לא פירמידה, זה עגול כזה קונוס, קונוס עגול. וסיילו, סיילו זה כזה שזה מרובע, אבל עם דום. זה אחד. שתיים, הוא אומר לו, אתה יכול לעשות את הפירמידה הרבה יותר קטנה. אם תעשה אותה, את הזווית של הפירמידה הקטנה יותר, אוקיי? אז למעשה אתה לא יכול ליצור, זאת אומרת, אם הזווית קטנה מדי, אתה לא יכול ליצור, המיקום של הקינגס צ'יימבר לא יכול להיווצר. זאת אומרת, יש, לדוגמה, בפירמידה הזאת, הזווית כל כך קטנה, שאי אפשר לשים פה קינגס צ'יימבר. אז זה הרמז שרא נותן לו. ודון שואל, הוא מנסה עדיין להבין את כל זה, כל הדיבורים האלה, אנחנו מנסים להבין איך לבנות פירמידה לצורך מדיטציה, כן? שדרך אגב, אף פעם לא ניסיתי, אבל עכשיו כמובן בא לי, אז אם מישהו מתנדב לעשות את זה איתי, אז יאללה. אז דון שואל, do these shapes that you just mentioned have any effect, any of the effect of the king's chamber at all, or do they all... Do they have only the queen's chamber effect? הוא אומר, כל הצורות האלה שתיארת לי, יש בהם את ה-king's chamber, או שזה רק ה-queen's chamber? זאת אומרת, הם עושים רק את האפקט של המדיטציה והחניכה. וראוני, I'm Ra, these shapes have the queen's chamber effect. It is to be noted that a strongly crystallized entity is, in effect, a portable king's chamber position. הוא אומר לו, דבר מאוד מעניין, הוא אומר לו, כן, לצורות האלה יש רק את ההשפעה של ה-Queen's Chamber, אז, אבל הוא אומר לו, בן אדם שהוא מקרוסטל בצורה רצינית, בן אדם אדפט, שהוא ממש ממש מקרוסטל כמו שצריך, הוא למעשה King's Chamber מהלך. הוא אומר לו את זה כדרך אגב, לא כי יש לי משהו לעשות עם זה, לעשות את זה. ואז לעשות עם זה, ואז דון שואל, then are you saying that there is absolutely no need, use or good in having the king's chamber effect at this time in our planetary evolution? הוא חוזר ומבדר, הוא אומר, זאת אומרת, אתה אומר לי שאין טעם ואין ערך לבנות פירמידה שכן יש בה את ה-king's chamber, בגלל שאין לזה שימוש או שימוש טוב בזמננו אנו. וראה עונה, I'm Ra, where all those who desire to be healers of a crystallized nature and were all supplicants, those wishing less distortion, the pyramid would be, as always, a carefully designed set of parameters to distribute light and its energy as to aid in healing catalyst. However,
We found that your peoples are not distorted towards the desire for purity to a great enough extent to be given this powerful and potentially dangerous gift. We therefore would suggest it not be used for healing in the traditional, shall we say, King's Chamber configuration, which we naively gave to your people only to see its use grossly distorted and our teachings lost. הוא אומר לו, תשמע, עם כל העולם, עם כל הישויות בעולם כולם, כולם היו מקוסטלים ואומרים, אוקיי, כולנו פה חושבים בצורה חיובית, ואף אחד לא הולך להשתמש בזה בצורה שלילית, וכולנו באותו ראש, כולנו קומביה, אהבה, הכל טוב. אז כן, אז אפשר להשתמש בפירמידה, בקינג'ס צ'יימבר, לצורך ריפוי. אבל בגלל שניתן להשתמש בזה גם בצורה לא טובה, וגם בגלל שזה יכול גם להזיק, וגם שניתן להשתמש בזה לצורך רק אנשים ספציפיים, אבל לא אחרים, וכן הלאה וכן הלאה, אנחנו לא מציעים להשתמש בה בצורה כזאת בזמן הזה בפלנטה שלך, ולא לבנות גם, כי כבר בתמימות שלנו אנחנו נתנו את זה לאנשים על הפלנטה שלך, רק כדי לראות את זה grossly distorted, מעוות בצורה מאוד מאוד רצינית, ומה שלימדנו הוא נעלם. זאת אומרת, יאנו, אתם לא אחראים מספיק בשביל להשתמש בטכנולוגיה הזאת, אז לא, אנחנו לא ניתן לכם אותה יותר. Don Joel, what would be an appropriate apex angle for a teepee shape for our uses? איזה זווית אני כן יכול לעשות אם אני בונה טיפי, לדוגמה, אם אני רוצה להשתמש בזה לצורך מדיטציה. וראוני, I'm Ra, this is at your discretion. The principle of a circular, rounded, or peaked shape is that the center acts as an invisible inductive coil. Thus, the energy patterns are spiraling and circular. Thus, the choice of the most pleasant configuration is yours. The effect is relatively fixed. אומר לו, זה לא משנה. איך הפירמידה הזאת עובדת? היא עובדת בצורה כזאת, או הטיפי, או הכיפה הזאת שאתה תבנה לשבת בתוכה למדיטציה. היא גורמת לאנרגיה, לתבנית האנרגיה, לזוז בצורה מעגלית, בצורה מסוימת. זאת אומרת, למעשה זה המרכז שלה הוא למעשה invisible inductive coil. מה זה invisible inductive coil? coil זה, איך אומרים coil בעברית? מי שפה החכמים שביניכם. סליל. סליל. ברור, ענה לי החשמלאי, שימון, תודה רבה. סליל. הוא אומר, זה עובד כמו סליל מגנטי בלתי נראה. האפקט של הדבר הזה הוא קבוע, הוא לא ישתנה בגלל הזווית שלך. האנרגיה, בגלל הצורה הזאת, האנרגיה נעה בצורה מעגלית, ואם אתה יושב שם, זה יעשה את העבודה. אז הוא אומר, דון שואל, is there any variation in the effect with respect to the material of construction, the thickness of the material, or is it simply the geometry of the shape, or is it related to some other factor? הוא אומר לו, טוב, תסביר לי עוד, תן לי עוד אינפורמציה, מה, אני צריך חומר מיוחד, העובי של החומר, או שזה רק הגיאומטריה, כאילו, מה, איזה עוד, מה אני צריך? וראוני, I am Ra, the geometry, as you call it, or relationship of these shapes in their configuration, is the great consideration. It is well to avoid strenuous. Strenuous? איזה מילה. Stannous. בסדר, הבנתי. It is well to avoid strenuous material, or that of lead or other base metals. מה זה strenuous? of tin with a valence of 2 of tin what is tin tin is you know in english a silvery white metal the chemical element of atomic number 50 as a sod mesuim tin ze pach pach toda raba al tivnu et ha piramida mi pach it is well to avoid stannous material or that of lead or other base material lo me oferet lo me pach toda raba wood plastic glass and other materials may all be considered to be appropriate. הוא אומר, לא, זה רק הגיאומטריה. זה רק הגיאומטריה, היחס של המידות הגיאומטריות בקונפיגורציה, זה מה שחשוב. זה לא, רק אל תשתמש בפח, אל תשתמש באופרת, ואל תשתמש במתכות
בסיס אחרות. תשמשו בעץ, תשמשו בפלסטיק, תשמשו בזכוכית, זה יהיה בסדר. ודון ממשיך וחופר. If a pyramid shape were placed below the entity, how would this be done? Would this be placed beneath the bed? זה כבר הקראתי לכם, זה מה שהקראתי לכם בשבוע שעבר. אמרתי לכם שקפצתי מ-57.13 ל-57.20. זו השאלה שהוא שאל, איך אתה יכול לשים את זה מתחת למיטה? אז הוא אמר, תעשה את זה קטן מספיק, או שתשים את זה מתחת לפלטה של המיטה, או תשים את זה מתחת לקרית. את השאלות האלה כבר כיסינו גם פעם שעברה וגם היום. עכשיו אנחנו ממשיכים ל-57.24. דון שואל, By saying that the queen's chamber was the initiatory place, could you please tell me what you meant by that? הוא רוצה להבין יותר. האמת שאני לא רוצה לעבור על השאלות האלה, אני רוצה לקפוץ ל-57.30, כי זה פחות קשור לפירמידה. אנחנו נחזור על זה בהזדמנות אחרת, כשאנחנו נבין קצת יותר. אין פה אינפורמציה שהיא מהותית לעניינים שלנו, אז אני קופץ ל-57.30. Don Shoel, the dangerous pyramid shape for use today would be a four-sided pyramid that was large enough to create the king's chamber effect. Is that statement correct? הוא למעשה חוזר על דברים שרע אמר קודם. הוא אומר, אז בעצם אתה אומר לי שהפירמידה המסוכנת שאני צריך להימנע ממנה זה פירמידה עם ארבעה צדדים, כמו הפירמידה הזו, שהייתה גדולה מספיק בשביל ליצור, שהזווית שלה גדולה מספיק כדי ליצור את ה-king's chamber. את התא של המלך. האם זה נכון? וראוני איים רא, this statement is correct with the additional understanding that the 76 degree apex angle is that characteristics of the powerful shape. זאת אומרת, הוא אומר לו, זה לא עניין של גודל, זה עניין של זווית, הזווית של ה-76, אתה צודק, הזווית של 76 מעלות, זה הזווית שיוצרת את הצורה העוצמתית הזאת. אז דון שואל, then I'm assuming that we should not use a pyramid of 76 apex angle under any circumstances. Is this correct? זאת אומרת, אתה אומר לי לא להשתמש בפירמידה של 76 מעלות, שזה כמובן שאלה שאסור לשאול את רע, בגלל שרע אף פעם לא יגיד לך מה כן לעשות ומה לא לעשות, בגלל שהוא ישות מקוטבת חיובית, וישות מקוטבת חיובית אף פעם לא תגיד לך לא לעשות משהו. ורא עונה, I'm Ra, this is at your discretion. אתה רוצה, תעשה, אתה רוצה להרוג את עצמך, תקפוץ מהחלון. מה זה ענייני? זה מה שאתה רוצה. אז דון מבין, אז הוא שואל, I will restate the question. הוא אומר, אני אשאל זה אחרת. I'm assuming then that it might be dangerous to use a 76 angle pyramid. And I will ask, what angle less than 76 would be roughly the first angle that would be not produce this dangerous effect? הוא אומר, טוב. תן לי את הזווית הקטנה יותר, באיזה זווית אני יכול להיות בטוח שאני לא אצור את האפקט המסוכן הזה. ורע עונה, I'm right, your assumption is correct. The lesser angle may be any angle less than 70 degrees. כל זווית מתחת ל-70 מעלות היא זווית בסדר. שזה גורם לנו למעשה, זה לא פותר לנו את התשובה מה ההבדל בין זה לזה, אבל אנחנו כבר יודעים ש-60 מעלות זה בסדר. טוב, פה אנחנו סיימנו לדבר על הפירמידות בסשן 57, ואנחנו נמשיך לדבר על פירמידות בסשן 58. אנחנו נתחיל מ-58.9, כי 58.8 כבר עשינו יותר מוקדם היום, זה דיבר על הפירמידות של הטעינה, שהן צריכות להיות מכוונות לצפון המגנטי. 58.10, זה איפה שאנחנו נמצאים. פה דון מנסה להתחכם קצת, הוא רוצה להבין מה זה האנרגיה הזאת שעוברת דרך הפירמידה. הוא לא מבין, הוא מנסה להבין את זה, תזכרו, הוא פיזיקאי, אז הוא מנסה להבין את זה בצורה פיזית, בצורה מתמטית. אז הוא מנסה להתחכם, הוא אומר, אבא נתחכם עלו. מה יקרה אם אני אהפוך את הפירמידה, אם אני אבנה פירמידה הפוכה?
האם האנרגיה עדיין תצא מהראש של הפירמידה, או שהיא עדיין תצא למעלה, כי היא קשורה לאנרגיה של כדור הארץ. הוא שואל את זה בצורה כזאת. Would the pyramid shape work just as well right side up as upside down with respect to the surface of the earth, assuming that the magnetic alignment was the same in both cases? מאיפה יוצאת האנרגיה? ורא עונה, I am Ra, we do not penetrate your query. אנחנו לא מצליחים לחדור לשאלתך. The reverse shape of the pyramid reverses the effect of the pyramid. Further, it is difficult to build such a structure, point down. Perhaps we misinterpreted your query. אנחנו לא מבינים מה אתה רוצה מאיתנו. תהפוך את הפירמידה, אתה הופך את האפקט. וגם קשה לבנות פירמידה שעומדת על צ'ופצ'יק. על מה תעמיד אותה? אז דון מנסה להסביר לו. 58.11 I use this question only to understand the way the pyramid focuses light, not for the purpose of using one. I was just saying, if we build a pyramid point down, would it focus at the queen's chamber position or just below it at the same way it would if it would point up? מה שהוא אומר לו פה זה דבר כזה, הוא אומר, אני רק רוצה להבין את, את המנגנון. אם אתה אומר לי שהפירמידה היא ככה, ופה ה-queen's chamber ופה ה-king's chamber, זאת אומרת, ה-king's chamber הוא יותר למעלה, אז אם אני הופך את הפירמידה, האם עדיין ה-king's chamber נמצא פה וה-queen's chamber נמצא פה, או שזה יתהפך בגלל שהפכתי את הפירמידה? רע לא כל כך עונה לו, הוא עונה ולא עונה, הוא אומר, it would work. הוא אומר, זה יעבוד אותו דבר. It would only work thusly if an entity's polarity were for some reason reversed. שזה לגמרי בלבל אותי. אז אולי אתכם לא, אבל אותי לגמרי בלבל. הוא אומר, זה יעבוד הפוך, אבל רק אם הכותביות של הבן אדם הייתה הפוכה. מסיבה כזו או אחרת. אני חושב שהוא עונה לו בצורה תיאורטית לחלוטין. אבל דון הבין מה שהוא צריך להבין מהשאלה הזאת. הוא אומר, that the lines of spiraling light energy, do they originate from a position towards the center of the earth and radiate outwards from that point? הוא שואל אותו, האנרגיה הזאת שזזה בצורה מעגלית, האם היא מגיעה ממרכז, מאיזשהו מקום, שהוא לכיוון מרכז כדור הארץ, ואז הן יוצאות ממרכז כדור הארץ, ורא עונה, רא סוף סוף מבין את, את הבעיה של דון, הוא מבין למה הוא שואל את כל השאלות האלה, והוא מסביר לו, I am Ra, the pyramid shape is a collector which draws the in-streaming energy from what you would term the bottom or base, and allows this energy to spiral upwards in a line with the apex of this shape. This is also true if a pyramid shape was up appended. This energy is not earth energy, as we understand your question, but it is light energy which is omnipresent. הוא אומר לו, לא, זה לא קשור לכדור הארץ. זה לא האנרגיה שמגיעה מכדור הארץ ושנכנסת לך לתוך הגוף ונמצאת מחכה שם בקוקסיק כדי להיפגש עם האנרגיה הפנימית כדי לעלות למעלה. זה לא קשור. זה אנרגיה שהיא אנרגיה למעשה שקיימת בכל מקום, אנרגיה שהיא זה אנרגיה של אור, אנרגיה שהיא אומניפרזנט, תמיד תמיד קיימת, ומה שהיא עושה, הצורה לוקחת את האנרגיה ומניעה אותה בתוך הצורה, דרך הבסיס, מהבסיס, כלפי האפקס, זאת אומרת כלפי החוד, זאת אומרת שגם אם תהפוך את הפירמידה, האנרגיה מתחילה מפה, מתחילה להתעגל, היא לא מגיעה מכדור הארץ, באה לפה ולמטה. היא מתחילה מפה, כי זאת אומרת, האנרגיה כבר קיימת. היא קיימת פה, היא קיימת פה, היא קיימת פה, היא קיימת פה, היא קיימת פה. פה היא מתחילה להסתובב ויוצאת מכאן. ולכן הוא אומר, אם זה הפוך, אתה צריך שגם הכותביות של הבן אדם תהיה הפוכה, כדי שזה יעבוד. עכשיו דון נכנס יותר לעניין של איך לבנות את הפירמידה. הוא שואל, does it matter if the pyramid is solid? Or is it made of four thin sides? Or is there a difference in effect between those two makes? זאת אומרת, הוא אומר לו, האם הפירמידה צריכה להיות מלאה כמו הפירמידה הזאת? היא מלאה בפנים. או שזה, אני יכול לעשות אותה שהקירות שלה מאוד מאוד דקים. ורא עונה,
As an energy collector, the shape itself is the only requirement from the standpoint of the practical needs of your body complexes. If one is to house oneself in such a shape, it is well that the shape be solid-sided in order to avoid being inundated by outer stimuli. הוא אומר לו, זה לא משנה, זה צובר אנרגיה. הצורה הזאת צוברת אנרגיה, ולכן זה לא משנה אם הפירמידה היא מלאה או עשויה מצדדים או לא, אבל נראה לי הגיוני שאם אתה רוצה להיות בתוך הפירמידה ולעשות מדיטציה, כדאי שיהיה לה צדדים, בגלל שאם לא יהיה לה צדדים, אתה שומע את הרעשים שלה בחוצוחו, אתה, הרוח מפריעה לך, זאת אומרת יש כל מיני outer stimuli, סטימולציה מבחוץ, שתציף אותך, אז בשביל מה? אז דום פה סוף סוף ירד לסוף דעתו, אז הוא שואל, then if I just use a wire frame, there were four pieces of wire, and joined at the apex running down to the base, and the pyramid were totally opened, this would do the same thing to the spiraling light energy? Is this correct? זאת אומרת, אתה בא ואומר לי, שאם אני אקח חוט, חוט ברזל, wire frame, הוא לא אמר חוט ברזל, הוא אמר wire, בדרך כלל wire באנגלית זה חוט ברזל, אבל, ולכן תכף תראו שרע מגיב על זה, אבל הוא התכוון, אם אני אקח איזשהו, איזשהו חומר, מוצק כזה או אחר, שהוא... מיתר. מה זה? הכוונה למיתר, לא לחומר. מיתר, תודה רבה. אם אני אקח ארבעה מיתרים, מפה, ארבעה, ויחבר אותם גם למטה, זה יעשה את אותו דבר לאנרגיה, בדיוק כמו זה. יעשה את אותו דבר לאנרגיה, כמו שזה יעשה עם אם היא תהיה סגורה? זה מה שאתה מנסה להגיד לי? ורע עונה, I'm Ra, the concept of the frame as equal to the solid form is correct. אתה צודק, זה לא משנה אם היא סגורה או לא סגורה. However, there are many metals not recommended for use in pyramid shape designed to aid the meditative process. Those that are recommended are, in your system of barter, what you call expensive. The wood or other natural material or the man-made plastic rods will also be of service. זאת אומרת שאתם יכולים ללכת ל-Ace Hardware או ל-Home Depot, איך, לא יודע איך קוראים לזה פה בארץ, Home Center, אני יודע, ולקנות צינורות פלסטיק ולעשות חיבור למעלה ולבנות פירמידה מארבע צינורות פלסטיק ולחבר אותם בלמטה וזה יעבוד יופי. אתם לא צריכים, לא צריכים קירות ולא צריכים לבנות את זה מחומר. עכשיו, דון לא מבין. הוא אומר, בסדר, אני מבין שאתה אומר לי את זה, אבל זה לא מסתדר לי מבחינה הגיונית. תסביר לי בבקשה, why is the spiraling light focused at something as open and as simple as four wooden rods joined at an apex angle? למה האנרגיה הזאת תעשה את הסיבוב הזה? רק בגלל שאתה מחבר אותה, כאילו, מחבר, זה יכול להיות דבר סופר דק, כאילו, זה לא נשמע לי הגיוני. אז רע מסביר, I am Ra, if you pictured light in the metaphysical sense as water, and the pyramid shape as a funnel, this concept might become self-evidence. הוא אומר לו, תדמיין זה כמו שהאנרגיה של האור היא כמו מים, ותדמיין שזה משפך, ואז זה אולי יעזור לך להבין. אבל דון לא מוותר לו, הוא אומר, לא, אני מבין, I can see how a solid-sided pyramid would act as a funnel. It seems to me that using just the four rods joined at the apex angle would be less efficient. Can you tell me how they're equivalent to the solid-sided pyramid? לא מוותר לו זה, כמו קרצייה. הוא אומר לו, לא, אני לא מבין. אם אתה אומר לי, נותן לי את הדימוי של משפך, דימוי מוחשי של משפך, אז דמיינו לכם משפך שאין לו צדדים, אתם תשפחו מים, זה ישפך מהצדדים. לא מבין, תסביר לי. אז הוא אומר לו, I'm Ra, they are unequal in space-time, and we recommend for practical use the solid-sided pyramid or other focusing shape in order to give your physical bodily complex respite from outside noise, rain, and other distraction to meditation.
However, in time-space, one is concerned with the electromagnetic field produced by the shape. An equivalent field is produced by the solid and the open shape. Light is influenced metaphysically by this field rather than this by visible shapes. וסוף סוף דון אומר, thank you, that explains it nicely. הוא אומר לו, תשמע, אתה צודק שבספייס-טיים, זוכרים שדיברנו על ספייס-טיים, במציאות הפיזית שלכם, יש הבדל גדול בין אם הפירמידה יש לה צדדים או אם אין לה צדדים. ואכן אנחנו ממליצים שיהיה לה באמת צדדים, בגלל ש... זה יעזור לך אם אתה יושב בתוך הפירמידה ויורד גשם, או רעש מבחוץ וכן הלאה וכן הלאה. אבל התנועה הזאת של האור היא מיוצרת על ידי השדה האלקטרומגנטי, והשדה האלקטרומגנטי מושפע מהטיים ספייס, לא מהספייס טיים. הוא מתרחש בטיים ספייס, ובטיים ספייס אין משמעות אם הפירמידה סגורה או פתוחה, כי האור מושפע בצורה מטאפיזית ולא על ידי משהו שאתה יכול לראות. ודון אומר, תודה רבה, זה מסביר את זה בצורה, לי זה לא הסביר יותר מה שזה הסביר קודם, אבל בסדר. ודון קצת מתנצל, הוא אומר, I apologize for asking so many stupid questions on this. But I'm really functioning here with very little knowledge. I do not wish to get into subject matter of no importance. I had assumed the question about the pyramid were desired by you due to the fact that some danger was involved to some who had misused the pyramid, etc. I'm trying to understand the way light works and trying to get a grasp of how everything works together. And I was hoping that questions in this area on the pyramid will help me understand the third distortion, I'll say, which is light. Now, as I understand it, the pyramid shape acts as a funnel, in this way increasing the, I'll say, density of energy, so that the individual may have a greater intensity of actually the third distortion. Is that correct? ורא עונה, in general, this is correct. באופן כללי אתה צודק. מה שדון אמר פה זה כך, הוא אומר, תשמע, קודם כל אני מתנצל, נראה לך שאני שואל שאלות מטומטמות, ואין לי פה כוונה לשאול שאלות שהן לא חשובות, אבל כיוון שאמרת שיש סיכונים בפירמידה, אני ממש מנסה להבין את זה כדי לוודא שאף אחד לא ישתמש בזה בצורה לא נכונה. ומה שאני מבין זה שהדבר הזה עובד כמו משפך, מניע את האנרגיה כלפי השפיץ, ומגביר את ה... את הדחיסות של האנרגיה כדי שהאינדיבידואל, כדי שהישות תוכל להרגיש את האנרגיה בצורה יותר משמעותית בממד שלנו, בממד השלישי. האם אני צודק? ורא אמר, כן, באופן כללי אתה צודק, זאת אומרת שהוא לא בדיוק דייק שם במילים שלו, אבל כן. בוא נראה. בואו נמשיך את שתי שאלות הבאות, כי הן גם מעניינות לפי דעתי. השלוש הבאות אפילו. הוא אומר ככה, then the pure crystalline shape, such as the diamond, you mentioned as being frozen light, it seems that this third density physical manifestation of light is somehow a window or a focusing mechanism for the third distortion in the general sense. Is this correct? שהוא אומר third distortion, הוא לא מתכוון הממד השלישי. הוא מתכוון third distortion זה ה-distortion of light love. ה-first distortion, החריגה הראשונה מהשלמות, היא החוק הבחירה החופשית, free will. ה-second distortion, אני חושב, אם אני זוכר נכון, ה-second distortion זה ה-distortion of love. והthird זה ה-distortion of light. אם אני זוכר נכון, אנחנו נעבור על זה בהזדמנות אחרת. זה או love or light או love light. מה שאנחנו מדברים, שהוא אומר third distortion. בואו נבדוק את זה רגע. בואו, אנחנו יכולים לבדוק את זה. למה... בואו נעשה דבר כזה.
ובואו נעשה פרייז. כן. Third distortion זה light, או limitless light. Second distortion זה love, אהבה. אהבה מניעה את האור, בסדר. אז כשהוא אומר פה third distortion, הוא מנסה להבין איך עובד האור. אז מה הוא שואל פה? הוא שואל שאלה כזאת. אתם זוכרים בשבוע שעבר שדיברנו על הנושא של יהלומים וקריסטלים? יש לי פה קריסטל? לא, אין לי פה קריסטל. הקריסטל לא פה. אולי מישהו יש לו קריסטל, אולי רוצה להראות את זה בזום, ואז נראה. אבל בקריסטל, אם אתם מסתכלים על קריסטל, אתם רואים שיש בתוכו אור כפו. ובפעם שעברה שדיברנו, גם דיברנו על זה שבקריסטל יש frozen light, יש בו אנרגיה אינטליגנטית שהיא קפואה. בוא נראה אם אני יכול... beautiful crystals. תראו זה יופי. קריסטלים יפים. רגע, אתם לא רואים. הנה, תסתכלו. אתם רואים שבתוך הקריסטל, ממש, אנחנו רואים שיש אור. תראו איזה קריסטל יפה. אתם נכנסים לקריסטלים, זה לא נגמר. ממש אנחנו רואים שבתוך קריסטל יש אור קלו, אור כפו. והרעיון בקריסטלים זה שאנחנו יכולים להשתמש באור הזה בכל מיני צורות כאלה ואחרות. אוקיי? אז מה שהוא שואל פה, הוא אומר... כאשר אנחנו מדברים על קריסטלים, זה למעשה איזשהו חלון לאיזושהי צורה של פוקוס של האנרגיה, של האור הזה, שאנחנו יכולים לעשות עם זה משהו. הוא מנסה להגדיר במילים את מה שהוא מבין שזה קריסטל. ורא עונה, I'm Ra, this is basically correct. However, it may be noted that only the will of the crystallized entity may cause interdimensional light to flow through this material. The more regularized regularized the entity and the more regularized the crystal, the more profound the effect. הוא אומר, כן, אבל כדי להניע את האור שקפו בתוך הקריסטל, צריך שיהיה ישות שהיא מקרוסטלת. זאת אומרת, מישהו שיודע לעשות את זה, והוא משתמש במושג שהוא לא השתמש בעבר, לפי דעתי, regularized. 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 איך אני אסביר regularized בהקשר הזה? אני מניח שאם אנחנו מדברים על חריגה, distortion, שאיזושהי חריגה מהשלמות, מהאחד, ממשהו בלי חריגה, אז פה הוא משתמש במילה regularized, זאת אומרת שככל שאתה יותר regularized, אתה יותר... אז יש לך פחות חריגות, פחות distortions, אתה יותר crystallized, אתה יותר מקרוסטל. זאת אומרת שככל שהקריסטל יותר טהור, וככל שהאדם, מרכזי האנרגיה שלו יותר פתוחים, והוא יותר מקרוסטל, אז האפקט של השימוש בקריסטל יותר, יותר גדול. ואז דון שואל שאלה... שאלה מעניינת. אורי גלר, זוכרים את אורי גלר? הוא שואל, There are many people who are now bending metal, doing other things like that by mentally requesting this happen. What is happening in that case? What are they? Can you explain what's happening there? אורי גלר מקופף, הראיתי לכם את הספר הזה פעם. ספר על אורי, שנכתב על ידי דוקטור אנדריה פואריץ'. ככה דוקטור נראה וכך אורי גלר נראה בזמנו. אורי גלר כופף מתכות, עשה כל מיני דברים, היו דברים שהוא אולי הוא כן עשה או לא עשה, יש אנשים שאומרים שהוא לא, יש אנשים שאומרים שהוא כן, אבל תשמעו, הבן אדם כופף כפיות בשידור חי, בפריים טיים טיווי בארצות הברית. אז דון שואל, איך אנשים כאלה מסוגלים לעשות דבר כזה? איך הם עושים את זה? בכוח המחשבה, איך הם עושים את זה? זוכרים במייטריקס שהילד מכופף את הכפית? אז רא עונה, I'm Ra. That which occurs in this instant may be likened to the influence of the second spiral of light in a pyramid being used by an entity.
At this second spiral end at the apex, the light may be likened to a laser beam in the metaphysical sense, and when intelligently directed, may cause bending not only in the pyramid, but this is the type of energy which is tapped into by these capable of this focusing of the upward spiraling light. This is made possible through contact in indigo ray with intelligent energy. מה שראה עונה לו, עונה לו דבר כזה. מדובר פה ב-second spiral of light. זוכרים שדיברנו שיש את ה-first spiral of light, את הספירלה הראשונה של האור, את הסיבוב הראשון של האור, שזה אפשר להשתמש בו לצורך מדיטציה, ודיברנו היום על איך לבנות פירמידה, אתם יכולים ממש רק ממקלות לבנות פירמידה, נגיד 60 מעלות, כל דבר פחות מ-70, שאתם יכולים לשבת בתוכה, אבל יש גם את, ויש את ה-third spiral, את הסיבוב השלישי, שזה מה שיוצא מהפירמידה למעלה, אבל יש את ה-second spiral, שזה הפירמידה, שזה האור כאשר הוא נמצא בחלק העליון של הפירמידה, פירמידה שהזווית שלה מספיק גדולה, והוא אומר, הסיבוב של האור בדרגה הזאת של הפירמידה, של ה-second spiral, הוא כל כך חזק שאפשר לדמות אותו ללייזר, ואנחנו יודעים שלייזר זה דבר מסוכן. ולכן כנראה ה-king's chamber זה דבר מסוכן. והוא אומר, זה, אפשר לדמות את זה לממש כמו אור של לייזר. ויש אנשים שמסוגלים דרך העין השלישית, הצליחו מסיבה כזו או אחרת, יכולים לכוון את האור, את אנרגיית האור הזאת, ולכופף את הכפית בצורה כזאת. שזה יהיה מעניין, האמת, לא חשבתי על זה פעם, כי פעם ניסיתי לכופף כפית בעזרת המחשבה, ולא הצלחתי. אבל זה יהיה מעניין, עכשיו שאני יודע את הדימוי הזה, לנסות לדמות את זה בצורה כזאת. וואלה, אני אנסה. נראה, אם אני אצליח, אני אעבור, אולי בשיעור הבא אני אצליח בשידור חי. תנסו כולכם, אולי שבוע הבא מישהו יצליח בשידור חי לכופף לי כפית. דון שואל, why are these people able to do this? They seem to have no training, they're just able to do it. איך זה שהם יכולים לעשות את זה? אין להם שום הדרכה, שום כלום. למה הם יכולים לעשות את זה ואני לא? אני פרפרייזינג שהוא שואל. Verone, I am Ra. They remember the disciplines necessary for this activity, which is merely useful upon other true color vibratory experiential nexi. אומר, הם זוכרים את זה. כנראה שידעו לעשות את זה בגלגול אחר, אולי הם נוודים. אבל לא ניתן להשתמש בזה רק upon other true color vibratory experiential nexi. איך אני אתרגם את זה? בוא נשאל, נבין את השאלה הבאה של דון, כי גם דון לא כל כך הבין את זה, ואז נראה מה הוא אומר. הוא אומר, then you are saying that this wouldn't be useful in our present density. Would it be useful in fourth density on this planet in the very near future? אז בעצם אתה אומר לי, אתה אומר לי שזה רק יעיל כאשר משתמשים בזה באותו ויברציה, ויברציה של צבע אמיתי, true color, זה משהו שלא עברנו עליו, שדון מדבר עליו, אבל ככל שאנחנו מקרסטלים יותר, אז אנחנו למעשה נהיים יותר הצבע, לדוגמה, שאנחנו מקרסטלים את מרכז האנרגיה הירוק, אז ככל שאנחנו יותר ירוק, אז זה יותר צבע אמיתי, הצבע הירוק האמיתי, יותר קריסטלי, כאשר אתם יכולים לראות את האורה של הבן אדם, ככל שזה יותר ירוק, זה יותר מקרוסטל. אז מה שדון הבין מהתשובה של רא זה שלמעשה אנחנו, האנשים האלה שיכולים לכופף מתכות, הם לא יכולים באמת להשתמש באנרגיה הזאת, אלא אם כן הם נמצאים באיזושהי סביבה שהאנרגיה, שהוויברציה היא ויברציה טהורה של אותו צבע. ורא ענה, the end of such energy focusing is to build, not to destroy. And it does become quite useful as, shall we say, an alternative to third density building methods. הוא אומר, כן, ניתן להשתמש באנרגיה הזאת על מנת לבנות, לא להרוס. זה כל הרעיון של האנרגיה הזאת. והיא יכולה לשמש כתחליף
לבנייה, לשיטות הבנייה שיש לכם בממד הדחיסות שלכם. עכשיו, אם אתם זוכרים שדיברנו על איך רע בנה את הפירמידות, הם דיברו על זה שהם בנו את הפירמידות בכוח המחשבה. אז הם למעשה בנו את הפירמידות בדיוק באותו אנרגיה. בדיוק באותו אנרגיה של אנשים שיכולים לכופף את הכפיות בעזרת בכוח המחשבה, אתם יכולים להזיז חומרים בצורה כזו או אחרת, אבל מסופקני אם אחד מאיתנו יוכל לעשות את זה בגלגול שלנו, אבל never say never. בואו נסיים את השאלות האלה ונגמור עם זה, כי זה ממש סוף ה... בואו נראה אם יש פה משהו מעניין. זה חזרה, אז בואו נעשה את זה ממש ממש מהר. הוא אומר, האם האנרגיה הזאת, האנרגיית המיקוד הזאת, שהיא כמו לייזר, אפשר להשתמש בה לריפוי, is it also used for healing? זאת אומרת, אני יכול ככה לכוון את האנרגיה ולרפא בן אדם, ורע עונה, I'm raw, no. התשובה היא לא. ואז דון שואל, is there any advantage in attempting to develop these characteristics of being able to bend metal, etc.? What I'm trying to say is, are these characteristics a signpost of the development of an entity, or are they something else? For instance, as an entity developed through the indigo would be a signpost of his development to be this bending. הוא שואל פה שאלה פרית, שאלה הוגנת. הוא אומר, האם יש איזושהי פואנטה בלהתאמן לנסות לכופף כפיות? הנה, הכניס לי. האם זה שווה מה? בסדר, אז שבוע הבא אני אבוא וכופפתי כפית. אז מה? האם יש בזה איזושהי מטרה? או האם זה איזשהו מדד כזה או אחר להתפתחות של הבן אדם? זאת אומרת, אם אני פותח את האינדיגו ריי שלי, זה אומר שאני יכול לכופף כפית? ואם לא כופפתי את הכפית, זה אומר שלא פתחתי את האינדיגו ריי? אז רע עונה. I'm Ra. This will be the last full query of this working. Let us specify the three spiral of light energy which the pyramids exemplify. Firstly, the fundamental spiral which is used for study and for healing. Second, the spiral to the apex which is used for building. Thirdly, the spiral spreading from the apex which is used for energizing. Contact with indigo ray need not necessarily show itself in any certain gift or guidepost, as you have said. There are some whose indigo energy is that of pure being and never is manifested. Yet all are aware of such an entity's progress. Others may teach or share in many ways contact with intelligent energy. Others continue in unmanifested form, seeking intelligent infinity. Thus, the manifestation is a lesser signpost than which is sensed or intuited about a mind-body-spirit complex. This violet ray beingness is far more indicative of true self. Are there any other brief queries or small matters we may clear up if we can before we leave this instrument? טוב, אז פה הוא בעצם אומר לו, הוא חוזר על ההסבר של שלושת האנרגיות הנאות, האנרגיה התחתונה, האנרגיה השנייה שאפשר להשתמש בה על מנת לבנות, והאנרגיה השלישית שיוצאת מהשפיץ. והוא אומר, לא, קונטקט עם האינדיגו ריי, אם אנחנו פותחים את העין השלישית, זה לא אומר שיהיה לך איזושהי מתנה כזו או אחרת. יש כאלה שפתחו את העין השלישית, והם פשוט ישויות, pure being, הוא קורא לזה, אבל כולה, זאת אומרת, אתה לא רואה שום דבר בפתיחה של העין השלישית שהוא מתממש כאיזשהו משהו פיזי, איזושהי מתנה פיזית שהוא יכול לעשות משהו או משהו כזה. אבל מצד שני, כשמסתכלים על הבן אדם הזה, כולם יודעים, כולם מבינים שהוא בן אדם מואר, כולם מבינים שהוא בן אדם שעשה עבודה. Yet all are aware of such an entity's progress. כולם מבינים שהבן אדם הזה התקדם מבחינה רוחנית. אחרים מלמדים דרך פתיחת המלמדים, או חולקים את זה בצורה כזו או אחרת.
אחרים ממשיכים בצורה שלא ממשה את עצמה ומחפשים את האנרגיה הזאת. זאת אומרת שהפתיחה של העין השלישית היא לא אינדיקציה, היא לא מדד, משהו שאפשר לחוש או מבחינה אינטואיטיבית להרגיש. הוויילוט ריי, האור העליון, זה, אתה רוצה מדד? תלך לאור של הוויילט, ככל שהוא צלול יותר, זה המדד שלך לכמה הבן אדם הזה הוא ישות טהורה יותר, הוא ישות שעשתה עבודה. זהו להיום, רבותיי. האם יש שאלות? אני רואה שאין שאלות בצ'אט. האם יש לכם איזה שהם שאלות אליי דרך הזום? Going once, going twice, going thrice. היה אולי קצת משעמם. כן, מי זאת? פורטונה? לא. סיגלית? לא. יש, רגע, רגע, זה עדיין מקליט? כן, להפסיק את ההקלטה? אני אשמח. אז רגע, אז בואי נסיים ואז תשאלי, בסדר? יש למישהו שאלה שהוא רוצה בהקלטה? לא? טוב. היה הרבה ידע טכני, לאנשים מסוימים זה אולי טיפה משעמם, שבוע הבא אנחנו נעשה נושא אחר, אבל אני רוצה להודות לכולם, לכל מי שהצטרף, תודה לכם. אני רוצה להודות לכל מי שצפה ביוטיוב, אם צפיתם עד עכשיו, תזכרו לעשות לייק, הייתי צריך להגיד את זה בהתחלה, תלייקיקו את הוידאו כדי שיהיה יותר תנועה, הכל טוב. תודה לכולם, נתראה ביום רביעי הבא, ואם יש למישהו בקשה מיוחדת על מה אתם רוצים שאני אדבר, תגידו, ואולי זה יקרה. אז יאללה, להתראות ולילה טוב, and I greet you in the light and in the love of the one infinite creator, אדוני. סיוון, רצית לדעת למה אדוני. נכון. אז אני אגיד, אני אגיד, אני אגיד ואני אגיד את זה שוב אולי בשבוע הבא. מישהו אמר לי קצת חלק מזה, ואז ירד לי הסימון, והבנתי את זה גם מדברים אחרים, אבל זו דעתי. לפי דעתי, הסיבה שמשתמשים במילה אדוני, בגלל שהמילה אדוני משמעותה האדון שלי, ויש המון המון ישויות בכותביות שלילית, שאומרות, רגע, גם אני אדוני. אז אם אתה אומר אדוני, אם אתה אומר אלוהים, יכול להיות שאתה מתכוון אליי. ויש הרבה משחק, במיוחד ביהדות, עם כל הנושא הזה. אז איך אני יודע שאדוני, אני עושה כוונה. אני עושה איזה טקס ואני אומר, אני מתפלל. אני מתפלל לאלוהי, לאלוהים. איך אני יודע שאני מתפלל לאלוהים הנכון? איך אני יודע למי אני מתפלל? אבל ברגע שאני אומר אדוני, אז אני יודע שאני מתייחס לאני העליון שלי, אני יודע שאני מתייחס לאלוהים, ליוצר הספציפי שהוא אלוהים שלי, בכוונה שלי, ואז אף ישות אחרת לא יכולה, מה שנקרא, להשתחל או להשתמש או להיות מזומנת בצורה כזו או אחרת. וזה הסבר שלי. או לפחות זה מה שאני רוצה להאמין, בגלל שזה עובד לי. כאשר אני אומר אדוני, אז אני מתכוון לאלוהים שלי, לאלוהים שבו אני מאמין בו. וזה פותר המון המון בעיות כשמדובר בסייקיק אטאקס. יש לך הסבר למה זה אדוני ולא אדוני? למה זה ברבים? קודם כל ברוך השב מלונדון. תודה. שנית, אולי כי זה לא ישות אחת? מה ההבדל בין אדוני לאדוני? כמות. אדוני זה יחיד ואדוני זה רבים. כן. הלוכן? כן, אולי כי זה... להפך, אם אתה אומר אדוני, אז זה ישות אחת ספציפית. לא יודע, שאלה טובה. גם רם מדבר על עצמו כרבים. הוא memory complex. נכון. ויש, אז רגע, יש את לישות בממד שלנו, יש את העני העליון, שהוא גם סוג של אדוני. יש את הלוגוז.
הלוגו זה האדוני של מערכת השמש שלנו, שהוא היוצר של, של החלק שלנו של היקום, השמש. יש את היוצר האינסופי, היוצר יש כל מיני. אז נראה לי, כן. בוא נגיד שההסבר הזה עשה לי טוב. אוקיי? בסדר, סיוון? בינתיים כן. יופי. אז שוב, תודה לכולם, ושיהיה לכם לילה טוב, ומי שרוצה להישאר אחרי ההקלטה לשאלה של מיסיס סמיילי, שישאר, ותודה לכולם ולהתראות.